לא בכל יום אנחנו מגיעים לאיזו השקה של מכונית שהיא לא מכונית קונבנציונלית לכל אחד ולכל נהג, ולמרות שיש לה את הסמל הגדול והיפה הזה מקדימה, הפעם אנחנו מדברים על הספרינטר של מרצדס ולא על משהו אחר לקשרי של מרצדס. העניין הוא שהעולמות בין המכוניות הרגילות של מרצדס לעולם הזה של המכוניות של מרצדס, העולמות האלה מתקרבים. אם אתם רוצים דוגמה לעניין הזה, בואו איתי. כשמתחילים ופותחים את הדלת, היא דלת חשמלית כמובן, תראו מה קורה למטה, יוצאת כמובן גם המדרגה, כי מה, אני אתאפס על המכונית ולא תהיה לי מדרגה שתעזור לי? אז הנה המדרגה שעוזרת לי להתאפס למעלה. ועכשיו, בואו תיכנסו איתי לתוך המכונית. תיכנסו איתי פנימה, זאת גרסה אחת, למה אני מתכופף בכלל? זו גרסה אחת מתוך לפחות 30 גרסאות שונות שיש למכונית הזאת. כל הדיגום הזה הוא דיגום שמוסיף אותו בארץ על הספרינטר החדש. בעצם מכונית שמגיעה ממחיר של 200 אלף שקל להנאה קדמית, 3.5 טון, זאת מכונית חדשה בישראל, אבל יש גם את ההנאה האחורית ומרכבים גדולים וארוכים, וגם 4x4, אבל זה הפרימיום של הפרימיום. אם אתם רוצים, זה המייבח של הספרינטר. כמו למשל, מסך טלוויזיה הענק הזה שנמצא פה, וכרגע אני לא יכול להפעיל אותו. מערכת סאונד עם רמקולים של JBL, מיזוג לכל המושבים, תאורת לד לכל אחד, והמושבים עצמם גם מהודרים, גם יפים. ותסתכלו על הרצפה, הכל בגימור עץ. זה רק גימור של עץ, זה לא ממש עץ, זה פרקט יפהפה. בקיצור, זה ממש פרימיום של הפרימיום. אבל הדבר הכי חשוב זה מה שקורה פה. וכאן זה כבר סיפור אחר, כי כשיושבים כאן אז מרגישים כמו במכונית הרגילה של מרצדס. ותסתכלו את הפאדל שיפטינג, כמו מכונית ספורט ממש, שאפשר להעביר כאן את ההילוכים עם הפאדל שיפטינג הזה. לוח התצוגה כאן, המסך של המולטימדיה גדול, פתחי העברור העגולים האלה שאנחנו מכירים מהמכוניות הרגילות של מרצדס, עוד צג דיגיטלי באמצע לוח השעונים. בקיצור, אנחנו לא במבחן, אנחנו רק בסוג של התלהבות מהמכונית הזאת. אבל בקרוב תהיה לנו נסיעת מבחן על הספרינטר, וגם כתבה באתר של עולם הרכב, אז אתם מוזמנים. ביפ ביפ.